ואדוני משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל, כולם, בנתנו, איש כופר נפשו, לאדוני לפקודותם, ולא יבהם נגב לפקודותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל לשקל קודש, 20 גרה שקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה, אדוני, נותן לך תורה. אמן. יעמוד. עמוס. עמוס. בן מתתיהו. שני. כן, תראה לו. אתה מכון. נופים, נופים, נופים. מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני אשר לא ירבה ואדם לא ימיד ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר הנפשותיכם ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודתו אל מועד והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני לכפר הנפשותיכם אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן לנו את תורת אמת. אמן. יעמוד חתן בר מצווה, יגאל בן דוד שלישי. ליי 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 la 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 ברוך אתה אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ודבר אדוני משה לאמור עשית קיר נחושת וכל נחושת הרוצה נתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח נתת שם המים תחצו, ארון ובלה ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אלו אל מועד יחצו מים ולא עמודו ובגישתם אל מזבח לשרת להקטיר של אדוני תחצו, ידיהם ורגליהם ולא עמודו הייתה להם כל קולם לא ולזרו לדורותם אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם השעתה ותורת אמת וכה אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן סגו ברום גדל בית קדש שמי רבה אמן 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 נשמע מה ברך לעולם למי על מה היה ברכו אמן מרביה והגולל אתה מחביה והגולל בוא Mm-hmm.
וזאת התורה אשר שם משה לבני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. על פי אדוני ביד משה תורת אמת נתן לנו. תורת אמת נתן לנו. תורת אמת נתן לנו. ברוך אשר בחר בנו. סגו ברוך. דוד, איתן דם בדיוק, אהם.